אני לפחות מאמין שלמפלגת העבודה, שאני חלוק על דרכה, אבל יש לי הערכה עצומה לתרומתה לאורך שנים ארוכות, אני מאלה שחושבים שיש לה לא רק עבר מפואר, אלא יכול להיות לה גם עתיד מפואר, ואין סיבה שהדבר הזה לא יקרה, ובעיניי זה אפילו חשוב. אבל לצערי זה לא יקרה בדרך שבה הדברים נעשים. אני פעם אחר פעם חייב לומר, חברת הכנסת מיכאלי, גם נדהם, גם מתפלא, איך התנועה המפוארת הזאת לא מסוגלת להצמיח מתוכה מנהיגות שהיא צריכה לייבא מבחוץ אדם שתפיסותיו הן עד כדי כך קיצוניות, שאפילו במפלגת מרץ שלא עברה את אחוז החסימה הוא לא הצליח להיבחר למקום שהיה ריאלי לו הייתה עוברת את אחוז החסימה. ואני חושב, ואני אומר את זה כאן באמת בצער, שהדבר הזה כנראה יהיה עוד מסמר בארון העצוב הזה של שקיעתה של מפלגת העבודה.